שחור לבן, משה, איזה שבוע סוער, אה? כן. תשמע, אתה יודע, נהוג לומר, עושים להם בית ספר, אז אפשר להגיד שתומר גנון עושה גנון לפרקליטות ולמשטרה. תומר עושה להם גנון, תשמע, אני מת על ההומור שלו. יש משהו מדהים בזה שהוא משחרר איזשהו טיזר, נותן להם להתבחבש בעצמם, לברר יומיים שלושה, להוציא הכחשה שמשודרת... לרוץ לאולפנים. בכל הזה, לרוץ לאולפנים, ואז הוא משחרר את הפיגוע הבא. איך הוא תפר את אותו קצין שהלך והכחיש, בסוף מתברר שהוא זה שמוקלט בחדר החקירות. והוא זה שהחוקר לפני זה בניירות ערך, שיהיה מל פילבר שכל הטלפון פתוח לפניו. אני מבין שזה כאן הרדיסק ממישהו ממחלק מודיעין, שהעביר אותו, ועוד יש שם חומר... אני לא מכיר את זה, אבל אני יודע דבר אחד. אחרי שאתמול בכל המהדורות בערב הם מספרים שרק את הטלפון של פילבר ושום דבר חוץ מזה לא הייתה הדבקה, פתאום הבוקר מתברר שהייתה הדבקה המונית וכל דוברי הפרקליטות. הכל מתערבב לו. הדבקה, כן. הדבקה, הדלקה. שמע, זה כמו, אמר פה יניר קודין, זה כמו האומיקרון. אתה חושב שזה אירוע נקודתי, ואז מתברר לך שאלפים. שחור לבן, מתחילים. את האיש שאולי אשם בכל זה? שמינה את רוני אלשיך, ומה הוא אמר לו? ביום, בטקס המינוי. בוא נראה מה אמר נתניהו לאלשיך. תעשה עבודה גדולה, גם בערכים, גם בטכנולוגיה, וגם בסייבר, שהולך ונעשה גורם חשוב בכל פעולה של מדינה, ובכל פעולה נגד מדינה. יש צורך ברפורמות חשובות, שלוקחות בחשבון את כל הגורמים שאמרתי. וגם בסייבר, אומר נתניהו לאלשיך, כשהוא ממנה אותו, ובעצם אומר לו, קח את יכולות הסייבר, תכניס אותם לתוך היה, החקירות. אם אגב, זה היה... אגב, זה אותו ביבי שרץ עם, עם ראש המוסד, בכל העולם, לשווק את הפגסוס, ודיבר כמה אומת הסייבר, הוא דיבר על זה. אם זה לא היה ערוץ הכנסת, אלא ערוץ הספורט, עכשיו היה צריך להופיע על המסך, גול עצמי. נתניהו הביא את אלשיך שהפך לגדול סונב, שאת כל החקירות האלו הוא זה שהוביל, ואת השימוש הזה הביא אותו מהשבק. הוא קרא לעצמו את הבור. אבל מה שכן, הוא אמר לו שם, ולשמור על זכויות האזרח, אתה יודע, כן. כל... אתה יודע, שאתה משחרר מישהו, אתה כבר לא יודע איפה הוא שם. ועוד אחד כמו אלשיך, זו באמת הייתה טעות של ביבי. אבל צריך לומר שנתניהו קרא... שהוא הביא מישהו מהשבק למשטרה, היום התברר שאתה לא יכול להרבב בין המערכות. זה חלק מהטעויות שהוא הביא, את מנדלבליט, עוד כמה טעויות על הדרך. תשמע, אבל אפשר לומר דבר אחד, אנחנו במהלך הדרך הרבה פעמים אמרנו, תשמע, בפרספקטיבה לאחור ביבי צדק, אז אפשר לומר, כשנתניהו קרא לחקור את החוקרים, זה היה צודק, ואולי יום אחד זה יקרה. אבל המשפט לא ייעצר, אנחנו אמנם שומעים שיום הדיונים מחר יתבטל, אבל זה לא ייעצר, טענת הגנה מן הצלק בסוף... אבל זה יהיה כבר בפרספקטיבה אחרת, כל האירוע הזה. טענת הגנה מן הצלק בסוף, השופטים לא ידונו בה עכשיו, אלא בסוף, זאת אומרת, קודם ישמעו את היהודיות, אני אגיד לך מה, לדעתי זה כן מקדם. אם בשבוע שעבר חשבנו שהעסקת הטיעון מתרחקת, לא רק בגלל שמנדלבליט הולך, אלא גם בגלל שדרי, יום אחרי שהוא מגיע לבית משפט, כולו כפוף. בעת בדלי. בעת, תדע, שחרר, ואז אמרנו, הם לא יעשו אותו, לא ילכו לאותו סרט עם נתניהו. מה שאנחנו שומעים, והעובדות שצצות, יגרמו לכך בסופו של דבר, להתבצר. שתהיה עסקת טיעון יותר נוחה. לנתניהו. לא, שתהיה עסקת טיעון יותר נוחה. כן, כן. בינתיים אנחנו... שים לב אגב. לפני... הפרקליטים שלו נשמעים יחסית הכי מתונים. הפרקליטים של אלוביץ' נשמעים יותר אגרסיביים מאשר פרקליטי נתניהו. יכול להיות, הם מתואמים, יכול להיות שיש גם משחק ביניהם. בוא נשמע את עומר בר-לב, השר לביטחון פנים, מדבר על ועדת החקירה, ואחר כך יש לי משהו מאוד חריף לומר. החלטתי להקים ועדת בדיקה ממשלתית שתחקור לעומק את הפגיעה בזכויות האזרחים ובפרטיותם בשנים המדוברות. מתוך העדויות העולות, מסתמן שהכשלים, באם היו, היו תחת מפכלים קודמים, תחת שרים לביטחון פנים קודמים, ותחת ממשלות קודמות. חשבתי שתביא לי את אורי בר-לב, מה שהוא דיבר, איש המשטרה, מה שהוא דיבר על מנדלבליט בצורה חמיפה מאוד. זה בגדר של אלבון לאינטליגנציה, זה פשוט מפוצץ. עומר בר-לב, שעד אתמול אמר, שום דבר לא היה, בדקתי, אני יודע, דיווחי שווא, לא נעשו חריגות, הכל בסדר, פתאום עכשיו, לא רק שהוא יודע שיש אשמים, הוא כבר יודע מי האשמים, הוא כבר מאשים את אמיר אוחנה, השר הקודם שצעק שמתנהלים שלא כדין, פתאום הוא האשם בהתנהלות הזאת. זה באמת משהו מזלזל בנו. תמר זנדברג, שגם לדעתי ישבה כאן והיא קראה להקמת ועדת חקירה ממלכתית מזמן, ואני לא מבין, ואתה שומע את זה גם מחברה בממשלה של עומר בר-לב,
מה הוא קופץ על הרימון, כמו שבנט הגדיר את עצמו, שהוא קפץ על הרימון? מה הוא הולך לחפות על מחדלים של אנשים שהוא לא מינה? הנה, תראה את המפכ"ל היום. קורא, המפכ"ל אומר, זה לא היה בתקופתי, אני קורא להקים ועדת בדיקה או חקירה, שהיא לא תהיה על ידי הממשלה. אגב, עוד דבר, עוד דבר, עוד דבר עושה היום. אני לא מבין למה הוא לא עושה את זה. עוד דבר נועל, עוד דבר, אוקיי. זה לא בתקופתי, אני קורא להקמת ועדת חקירה, בלתי תלויה, להשיב את אמון הציבור. כי הוא מפחד שזה אולי יעזור לנתניהו, אבל הוא עושה עוד דבר, שהוא דבר נועל, שהוא שוב שקר. הוא אומר, אנחנו גם נחקור מי חדר לטלפון של בני גנץ. עכשיו, סיפור בני גנץ, בניגוד, רגע. בינתיים לא ראינו שום איראני שלוקח אחריות, אז לך תדע. סיפור הטלפון של בני גנץ, והבהירו את זה כבר אין ספור פעמים, זה לא אירוע ממערכת הבחירות, ואין שם שום תמונות. לא משנה, אבל הפגסוס... שנייה, זה בכלל, רגע, לא, זה חגירה. אנחנו יודעים שהסתובבו, וכל החומרים של בני גנץ הובנו אצל כל העיתונאים. לא, אבל זה חגירה, מדובר על חדירה לג'ימל שלו, לפני שנים שהוא היה רמטכ"ל, אני יודע, בדקו, אומרים את זה. מתי היה צוק איתן? בזמן צוק איתן, אנחנו כמעט עשור באירוע הזה. ביבי... אז זה היה עוד לפני צוק איתן, רמטכ"ל... ביבי זיהה את גנץ קיום, איך שהוא פרש מהרמטכ"ל. רמטכ"ל מכהן, אני מדבר איתך, רמטכ"ל מכהן, בזמן צוק איתן, זה היה אז... זה סיפורים בדיעבד, להלבין את זה ש... לא, אף אחד לא ראה שום דברים מהטלפון, הכל סיפורי סבתא בינתיים, אנחנו מכירים את הדברים האלו, הכל תיאורי, מי שיודע מה היה, מי שיודע מה הוא קיבל, לא היה שם, זה שטויות. בקרן של הקונספירציה, רק בצד אחד. אם יש כאן מידע שיצא מהטלפון של גנץ, לא יצא מהטלפון שלו, לא יצא מהטלפון שלו גם. באותן שנים, היה לך את התוכנה הזאת של פגסוס שרצה. אבל זה לא היה באותם שנים. ושיווק את הסייבר הישראלי בכל העולם. לך תדע. אבל שוב אני חוזר, זה לא היה בטלפון וזה לא היה באותם שנים. איך אתה יודע? אני יודע, בראתי, בדקתי. אתה ראית? מה בדקת? אתה גם לא ראית, אז איך אתה מדבר? אני יודע, אבל זה שווה בדיקה. אבל אני יודע את התגובות הרשמיות שלהם. מה, רק כשמדברים על חקירות נתניהו שווה בדיקה? אני יודע את התגובות הרשמיות שלהם, אנחנו יודעים על מה מדובר, בדקתי. איך יודעים? בדקתי עם כל מיני גורמים, אני יודע על מה מדובר. אני לא יודע, לא נראה לי שמישהו יודע. תשמע, מהאיראנים לא שמענו שזה הגיע אליהם. אבל מהביטחון שאתה מדבר, זה נראה כאילו שאתה יודע הפוך, זה בוודאי אתה לא יודע. אבל זה לא שווה חקירה? אז זה שווה חקירה, אבל זה לא קשור בכלל לאירוע הזה. על נתניהו אתה כן יודע, על פילבר אתה יודע? אנחנו יודעים, הם מודיעים. מודיעים, אנשים עומדים מאחורי זה, שם אין גורם רציני שעומד מאחורי האירוע הזה. אני אומר לבדוק הכל. ואני אומר דווקא לשים אנשים כן בפוזיציה. בתוך הוועדת בדיקה או החקירה הזאת, צריך שיהיה גם אנשים מפוזיציה מימין, ואנשים מפוזיציה משמאל. כי מה שהוכח באירוע ואז הזה... ואז לא תישאר אפילו טיפת אחד... אמון של הציבור לא, בוועדות החקירה. לא, אין אף גורם ממלכתי. נגמר הסיפור. לכל אחד יש פוזיציה אז אל תקים ועדת חקירה. לא, אז תביא גורמים מימין. אם גם תשחית את ועדת החקירה, ותהפוך אותה גם למדורה פוליטית. תביא גורם מימין בר סמכה, תביא גורם משמאל בר סמכה, וששניים ישבו בתוך החברה. למה לא תביא אנשי מקצוע? למה לא תביא אנשי מקצוע? נגמר. אין אנשי מקצוע. מי אנשי מקצוע? מהמשטרה, מהפרקליטות, מערכת השפיטה, איזה אנשי מקצוע? אז מראש אתה אומר שוועדת החקירה הזו, אם מראש תהיה מוטט וחסרת. ישבו שם אנשים מכל הצדדים, ויבדקו ביחד את העניינים. אני חושב שמיצינו את העניין. לא נגיע להסכמות יותר ממה שדיברנו עכשיו, מיד אנחנו נעבור כבר למוריין הבא שלנו שממתין כאן באולפן. עכשיו איתנו יושב ראש הציונות הדתית, חבר הכנסת בצלאל סמוטריץ', שלום ערב טוב. שלום ערב טוב. שמע, אי אפשר להימלט מלעסוק בפרשה שמסירה את כל המדינה. אני רוצה לשאול קודם, השם של התוכנית שלנו שחור לבן, אולי גם כיפה סרוגה צבעונית יכולה ללכת כאן. איך זה שתמיד אותם אנשים אמוניים, שי ניצן, רוני אלשיך, אפילו מנדלבליט, עולים לגדולה, נמצאים למעלה, ואז הם פתאום נמצאים עם הצד השני, ואת כל החקירות הופכים על הימין. רוני אלשיך זה גם ישראל הראשונה, צריך לומר. זה שאלה, בואו, זה שאלת עומק, שאני חושב שצריך נעלה לדיון מאוד משמעותי, אני לא בטוח שזה לפורמט הזה. בגדול, גם בציבור החרדי, גם בציבור הדתי, עוד יש סוג של רגשי נחיתות מסוימים. כלפי המערכת, כלפי המדינה, כלפי הממסד. אצלנו, אגב, זה משהו שגדלנו בו ובשורש הוא חיובי, הממלכתיות שמסתכלת על המדינה ועל מערכותיה, על הצבא, על המשטרה, כמשהו מאוד גדול. לא פעם נושבות בו רוחות רעות, והוא מושתת על אג'נדות ערכיות, תפיסתיות מאוד בעייתיות, ולהגיע לכזה מקום עם עמוד שדרה, עם יכולת עמידה מול תפיסות פוסט-מודרניות וערכים מעוותים. איזה יכולת עמידה? מול מעגלי... אתה מתאר בן אדם שמוביל את זה, לא קרס מול האג'נדות. אבל אדם שנכנס לתוך דינמיקה מאוד מאוד חזקה. אני פוגש לא מעט חברים שנכנסים אחר כך לשירות הציבורי, והפרקליטות היא המקום הכי בולט בעניין הזה. יש שם דינמיקה מאוד מאוד חזקה, שמושכת לכיוון מאוד מסוים.
עכשיו, אתה נכנס לשם, אתה מאוד רוצה להצטיין. מה מדדי ההצטייניות? האם אתה תשרת את האג'נדה שהמערכת מכתיבה לך? ואז לא פעם אנחנו מוצאים אנשים... אבל אין לנו עמוד שדרה, הרי בסוף זה תוריד... אני חושב שזה דבר שצריך לגדל... בואו, מנדלבליט לובש כיפה שחורה, אני מציע שלא נעשה תחרות עכשיו בין כיפה... הוא לא בא מהציבור החרדי. אנחנו... אני מדבר על אנשים מיומיים. אנחנו, קודם כל כיפה, אתה יודע, זה לא מדד לשום דבר, גם לא אצלי, לא יודע, אולי אצלכם כן, בסוף זה של שירת שמיים, של עבודת השם באמת, של... של שביתי השם לנגדי תמיד, ושמורה שמיים עלינו בכל רגע ורגע. בסוף, אני אומר את זה לכולנו, אנחנו בהחלט צריכים לייצר עמוד שדרה, לייצר גאוות יחידה, לייצר תחושה של אמונה וביטחון מלא בצדקת הדרך, באופן שיאפשר לנו להיכנס אל תוך המערכות, תראו גם הצבא עם מערכת מקבילה, אלה מערכות מאוד חזקות, שהדינמיקה שבתוכה מאוד חזקה, אגב, בדרך כלל גם מערכות היררכיות, בטח כשאתה מפלץ את דרכך מלמטה, כמו בצבא, מאוד קשה לטפס לאורך ה... לגובה הפירמידה הזאת לאורך זמן, ולהישאר... הזכרת? איתן, אגב, יש לא מעט כאלה שעושים את זה. הזכרת איתן. מאוד מלעשות עוול, כי יש הרבה מאוד כאלה שמצליחים, ונמצאים בתוך המערכת, אבל שוב, כשאתה מדבר על מערכת המשפט, על כל שלוחותיה, משטרה, פרקליטות, בתי משפט, זאת מערכת מאוד סגורה, מאוד הומוגנית, עם דינמיקה מאוד חזקה, ומאוד מאוד קשה לעמוד מולה. אגב, מנדלבליט בניתוח שלי מאוד פשוט, פשוט איש חלש. מנדלבליט לא איש רע, איש חלש. אבל רוני אלשיך קשה להגיד עליו איש חלש. הוא בגרון, הוא אמר את זה אגב בעצמו. רוני אלשיך קשה לומר איש חלש. רוני אלשיך, אגב, הניתוח שלי הוא אחר לחלוטין. רוני אלשיך בא מהשב"כ, הוא מכיר את עולם החקירות, הוא לא מכיר שום דבר אחר. הייתה טעות מאוד קשה לדעתי למנות אותו. יכול להיות זאת חוכמת הבדיעבד, אבל בעיניי... כשאני מסתכל על זה היום, האותיות, אני לא הייתי אז, כידוע, אני חושב שזה היה כתוב ממש באותיות קידוש לבנה. כי בסופו של דבר, הרוב המוחלט של תפקיד המשטרה בסוף זה לא חקירות כאלה מתוחכמות של נבחרי ציבור וכו', זה לטפל בביטחון אישי לכם, כן, לכל מי שצופה בנו עכשיו, שלא יפרצו לנו לבתים ולא יגנבו לנו רכבים, פחות אלימות, סמים, אלכוהול וכו', ובזה צריך להתעסק מפכ"ל, החקירות זה משהו קטן. אגב, על פי החוק אסור למפכ"ל המשטרה להתעסק ולהתערב בחקירות, יש אגף חקירות. יש חטיבת החקירות במשטרת ישראל. רוני אלשיך הגיע, ובזה... רגע, לשם הוא נמשך. למה לשם הוא נמשך? כי זה הוא מבין, בזה הוא התעסק. הוא לא התעסק בכל הדברים האחרים שפשוט הוא לא מבין בהם, ולא התגירו אותו. הכניס, ופה אתה צודק מאוד, לקח... מי שמזלזל בזכויות של פלסטינים מעבר לקו הירוק, בסוף סופו שהוא ימצא את עצמו במדינת משטרה. לא, אני אציע לך ניתוח. אבל צריך להרחיב את זה טיפה. כי שנים טוענים בארגוני השמאל שיש נורמות של כוחניות יתר בשבק כלפי פלסטינים, כלפי מי שמופקדים עליו, ואתם זלזלתם בזה. יכול להיות שכעת, יכול להיות בצד הסמוטרית, שכעת הטענה שלהם שווה עוד בחינה גם בעיניים שלכם? משה, טעות קשה מאוד מאוד מאוד. אני אתחיל בפרקטיקה, אחר כך נגיד לכם על זה רעיון בשם האור החיים, אתם בסוף אנשים שוודאי תכירו את השפה. הבעיה איננה שמי שמזלזל בזכויות של... טרוריסטים, הרי בסוף על זה אנחנו מדברים בצד השני, אז על זה לחקר בזכויות אזרחים. הבעיה היא של מי שלא יודע להבחין בין אויב לאוהב, מי שלא יודע להבחין בין מלחמה מול אויב שמפעיל נגדנו טרור ומבקש להשמיד אותנו, לבין איך שאתה מתנהל בתוך מערכת דמוקרטית. יסוד ההבדלה, נכון? המבדיל בין קודש לחול, בין אור לחושך, בין ישראל לעמים. מי שלא יודע להבדיל, אז אצלו הכל אותו דבר. לא, אני יודע להבדיל. אני מלא אמונה בצדקת הדרך ומכיר בתוקפו המוסרי של המפעל הציוני ובזכותה של מדינת ישראל להגן על קיומה, ובשביל זה להפעיל גם כלים מאוד אגרסיביים. זה לא אמור לחדור. עכשיו אני אומר לכם רעיון, אתם מכירים מיד אחרי הפרשה של עיר הנידחת, יש פסוק שאומר, ונתן לך רחמים וריחמך. שאלה אור החיים, מה הקשר? עיר הנידחת זה פרשה קשה, ומי שמעורב בה, עלול בדרך הטבע להגיע להשחטת הנפש. מבטיחה לנו התורה שאם זה יהיה לשם שמיים, לא כדי להפעיל כוח, לא כי אנחנו רוצים לנקום במישהו, אלא באמת כדי לתקן את העולם, להפוך אותו לטוב יותר, למוסרי יותר, למעודן יותר. לא ינזק. אז כן, ונתן לך רחמים. אז מה אתה אומר שהשבק לא לשם שמיים? להפך, אני אומר שאם אנחנו, כן, אם המלחמה, מלחמת הקיום שלנו מול האויב הערבי, תהיה מלחמה שהיא לשם שמיים, קרי, כדי לגרום, אנחנו הרי מאמינים שמדינת ישראל יש לה תפקיד גדול להיות אור לגויים, עם ישראל, אנחנו מאמינים שמדינת ישראל צריכה להביא הרבה אור והרבה תיקון והרבה מוסר והרבה ערכים לעולם כולו, ובשביל זה אנחנו צריכים להגן על המושג הזה שנקרא מדינת ישראל, ומי שמשתתף במלחמת הקיום הזאת נשאר מוסרי, זה נכון. רגע, זה נכון שאם אין את התוקף המוסרי ואת האמונה בצדקת הדרך, והמלחמה הופכת לאיזה אירוע כוחני, של אני נגדך, בלי שיש פה איזה צדק, איזה קרקע מוצקה של צדק, של ערכים, שהיא זו שנותנת לנו... אגב, זה מצד השני. מה שאנחנו תמיד אומרים, כן, בכוח הזכות ולא בזכות הכוח. אם אתה רואה שאין רחמים במי שביצע את המעשה בעיר הנידחת, אתה מבין שגם המעשה לא היה לשם שמיים, ואם אתה רואה באמת שזה גולש מעבר לגבולות הקו הירוק, אז אמרתי שוב, מי שלא יודע... הדברים לא נעשים לשם שמיים. ולשם המדינה. לא בגלל שנדב ואביהו הקריבו אש זרה, נפסיק להקטיר תורת, בסדר? כן. אנחנו יודעים שיש מושגים של טוב ורע, נכון ולא נכון, מותר ואסור, הכרחי ונורא. והתפקיד שלנו לעשות את מה שטוב ונכון והכרחי, ולהיזהר מאוד מלקחת אותו למקומות רעים. לא בגלל שמישהו עושה
שימוש רע בכלי נכון, נאסור עכשיו את כל השימוש. צריך לדעת איפה נכון להשתמש בו בעניין הזה. שוב, הפגם המוסרי זה הטשטוש הזה, שאין הבדל. יש היום טרור יהודי וכל איזה נער גבעות, שאני יודע, סרטט איזה גרפיטי, אז הוא כבר כמו איזה מחבל שפוצץ אוטובוס במרכזי הערים במדינת ישראל. איבדנו לחלוטין את תפיסת הצדק ואת עולם הערכים שלנו. אם מגיע למעשה הרג, והצתה בכפר דומה, אז תסכים שכלפי נוער גבעות צריך לנקוט באותה יד כפי שנוקט. ממש לא, בואו, התבטאתי על זה ממש בשום פנים ואופן לא. שוב, יש הבדל גדול בין איך מדינה. הדם הוא דם. אני אסביר, לא, ממש לא. זה מה שאני צריך להסביר, זה לא שאלה של דם, זה לא עניין של גזע. טוב, גם זה נושא מאוד ארוך. יש הבדל גדול בין סלאקים... השבק יש, אני אהיה קונקרטי, סליחה, שלא נתפזר לרחב. יש הבדל גדול... השבק יש מידע על חבורת נערים שהולכת לבצע מעשה רצח, כדוגמה. ודאי שהוא צריך לעצור. לא יכול לנקוט בכל האמצעים שם. ודאי, על זה אין ויכוח, רק השבק לא צריך לעסוק בזה. זה מה שצריך רגע להסביר. יש הבדל בין סלאקים שמדינה דמוקרטית מאפשרת לעצמה במסגרת מלחמה בטרור מול אויב שרוצה להשמיד אותה, לבין סלאקים שבו מדינה דמוקרטית מתמודדת עם תופעות שוליים חברתיות, עם פשיעה. יש פשיעה בתל אביב, וברעננה, ובירושלים. שני אנשים מתקדשים, לאחד אתה קורא לאומן, לאחד אתה קורא סתם פלילי. ודאי, זה לא אני קורא. גם הדין במדינת ישראל מכיר בהבדל בין עבירות ביטחון לבין עבירות פליליות. מי שהוא אויב שרוצה להשמיד אותי, אז הוא אויב, ואל אויב. אתה במונח טרור יהודי. בוודאי, אין דבר כזה. יש פשיעה, יש פשיעה פלילית, יש פשיעה כלכלית, יש פשיעה מינית, ויש פשיעה לאומנית. והיא לא בסדר, וצריך למגר אותה, ולא תשמעו ממני מילה אחת של סנגוריה, ואני חושב שמי שחלילה עושה מעשים שלא יעשו, צריך למצות איתו את הדין. זה אגב ממש לא המצב ביהודה ושומרון, רק שלא יהיה שאני מתחבר עכשיו לקמפיין השקרי של אלימות המתנחלים, אין דבר כזה, זה הבל, זה קשקוש. אוקיי, בוא נדבר בצד... אבל יש טרור ומלחמה, ומולה צריך להפעיל יד קשה בכל הרמות, כולל אמצעים שיש להם פגיעה בזכויות, לא כך מדינה דמוקרטית מתמודדת עם תופעות פליליות בשולי החברה האזרחית. בואו נדבר בצלאל סמוטריץ' על חוק האזרחות. הנה, חזרתה של ידידות מופלאה. רוטמן, חבר סיעתך, בשיתוף פעולה מופלא עם אילת שקד, גם עם גדעון סער, ביחד מעבירים את חוקי האזרחות. קודם כל צריך להיזהר שלא נתהלל חוגרים כמפתחים. אני רוצה בהחלט להוריד את הכובע. חבר הכנסת רוטמן... אילת שקד. חבר הכנסת רוטמן במשך חודשים רבים מנהל מסע ומתן עיקש... שקד ממש לא רצתה להגיע לשם, היא עשתה הכל כדי להצליח להגיע להסכמות בתוך הקואליציה. אני מזכיר, בלילה של ההצבעה הקודמת היא הרי הגיעה להסכמות עם רם ועם מרץ, רק כדי לא לדבר איתנו, והם הפילו לה את זה בסוף. אנחנו הפלנו, והפלנו בצדק, מכיוון שהחוק הזה הוא חוק רע. אם תרצו, אני ארחיב על זה, מה ההבדל? הרי כששמחה רוטמן נכניס את המכסות והשקיפות, זה בדיוק עושה את ההבדל בין מצב שבו מפתחות זכות השיבה נמצאות בידיים של מנסור עבאס, לבין מצב שבו העסק הזה נמצא בשליטה. כשיש חסר פנים, כמו אריה דרי, כמו כל אחד אחר בממשלה לאומית, שאפשר להניח ששיקול הדעת שהוא יפעיל יהיה מושתת על תפיסות יהודיות, לאומיות, ציוניות, ששוקלות את טובתה של מדינת ישראל, אני יכול לתת לו את שיקול הדעת, את הסמכות. שיקול הדעת של אלה... כשיש לי שר פנים... אני לא יכול לסמוך, בוודאי שלא, מכיוון שהיא לא עצמאית, היא לחיצה, נתונה לסחיטה מתמדת, היא כמעט, הייתי אומר, לא כמעט, בת ערובה. אפילו עכשיו שהיא זרמה על הצעת החוק עם רוטמן, גם עכשיו אתה לא יכול לתת מילה טובה. אני אסביר מה קורה עכשיו. שוב. דמיינו סיטואציה שבה מנסור עבאס דופק בדלת במשרד של אילת שקד, מביא חבילה של בקשות ואומר לגברת, או שאת מאשרת אותם או שאין ממשלה, ואז גם הקריירה הפוליטית שלה הלכה, תסתכלו על הסקרים. ודאי שהיא תיקנה. עכשיו, למה אני אומר את זה? מכאן שהיא כבר הוכיחה, היא נכנעה בחוק החשמל, והיא נכנעה בעצירת הנתיבות בנגב, והיא נכנעה בהקמת היישובים, רק שנייה. הייתה ממשלה כזאת מנסור עבאס כ-61, כשדרעי היה שר הפנים. אז למה אז היית סומך על זה והיום לא? גם אז לא הייתי סומך, ולכן עמדתי ועצרתי את זה. נו, מה, אתם מדברים עם האדם הלא נכון. אני אומר שהממשלה הזו נוראה ואיומה, יש רק ממשלה אחת יותר מסוכנת שיכולה הייתה לקום. אם חס וחלילה, הימין היה עושה את האיוולת הזאת, והיה הופך את מדינת ישראל לבת ערובה של תומכי טרור אנטי-ציוניים, ומשועבד להם בדיוק כמו השמאל, הרי מנסור עבאס לא היה עושה הנחות לאף אחד. תדמיינו סיטואציה שבה הימין היה חס וחלילה לא עושה את האיוולת הזאת, והוא לא היה מצליח לעבור את חוק האזרחות, מכיוון שיש לו ממשלה לא ציונית שמושענת על אויבי מדינת ישראל. ברוך השם חסכנו את החרפה הזאת מהימין, ברוך השם הצבנו בימין קו שחור בוהק ששולל את הלגיטימציה של הפיכת מדינת ישראל לבת ערובה של אויביה ושונאיה, וכתוצאה מזה אני מקווה שהדבר הזה יהיה הפוך, שממשלת התאונה, התאונת הדרכים חסרת האחריות הזו, תעבור מן העולם הכי מהר, הימין יחזור לשלטון בעזרת השם, כיוון שהוא הרוב בעם. אילת שקד. אני מאוד מקווה... שתף איתה פעולה. בשום פנים... אתה קורא לה לחזור, אני רוצה רגע לומר... הדלת מהימין פתוחה בפניה. אני באמת לא מצליח להבין ממה אתה מופתע. אנחנו לאורך כל החודשים האחרונים... לא מופתע, הוא שואל, האם אתם, בהנחה שהממשלה לא תיפול והכנסת לא תפוזר... רק שנייה. ואילת שקד, האם יש לה פתח? האם יש לה חזרה בתשובה? תראו, אני שוב רוצה לשים את הדברים, להעמיד את הדברים על דיוקם. אנחנו מאז שהוקמה הממשלה, עם הדברים הטובים שהממשלה הזו עושה, משתפים פעולה.
אנחנו לא מפילים חוקים טובים, אנחנו לא מפילים חוקים טובים, שהממשלה מביאה חוקים סתמים טובים, אנחנו לא מפילים אותם. אנחנו נאבקים בדברים הרעים. חוק האזרחות במתכונת הקודמת שלו, בסיטואציה הזו, שהממשלה הזו נתונה לסחיטה של מנסור עבאס, ואת אותה תנועת אחות של חמאס שהוא עומד בראשה, בוודאי שהוא חוק רע ולכן הפלנו אותו. נכון להיום, ההסכמה היא שמעבירים את ההצעה הממשלתית, ומיד לאחריה את ההצעה של חבר הכנסת רוטמן שכוללת מסוד השקיפות, ואני מודיע חד משמעית. אם הילד שקד עושה לנו תרגיל, ובוועדה אחר כך היא תוציא את המכסות והשקיפות, וזה לא יגיע לקריאה שנייה ושלישית, אנחנו נצביע נגד, בוודאי. אוקיי, חבר הכנסת בצלאל. והיא צריכה להחליט, רגע, והיא צריכה להחליט, האם פעם אחת היא שמה את האינטרסים ואת הערכים שחשובים למדינת ישראל, ביהדות, בציונות ובביטחון, לפני השיקולים הפוליטיים. וזה בידיים שלה, אנחנו נהיה שם כדי לתמוך ולהעביר עוד משהו דבר. אחד רציתי לשאול, היום בכנס בשבע, מתן כהנא, השר לשירותי דת, נותן בראש לחרדלים, מכוון אליך לא מעט אש. למתן כהנא לא מייצג היום אפילו לא מספר חד ספרתי בציונות הדתית, אין סקר שלא מראה את זה. אז הם עכשיו מאמצים אסטרטגיה חדשה של לייצר דמוניזציה לציונות הדתית. אצלנו בכל הסקרים, הם טוענים שחרדלים לא מייצגים ציונות דתית. שוב, בינתיים בסקרים, בסוף בשמות של רבני צוהר, בינתיים בסקרים, אנחנו מייצגים את רוב רובה של הציונות הדתית היום. הוא לא מייצג, כפי שאמרתי, אפילו לא מספר חד ספרתי בציונות הדתית שנשאר בימינה. בסקרים הם בקושי עוברים אחוז חסימה, אנחנו עם 8 מנדטים וצפונה בעזרת השם. אז הם מנסים להכפיש, תראה, אי אפשר להתכחש לעובדה. 4-5 מנדטים. אי אפשר עם כוח לא מבוטח. עם 45% ביטחון בהצבעה, אתם הרי יודעים לנתח סקרים, וזו הסיבה שבנט גומר עם חצי ממה שיש לו בסקרים, אז זה פחות מאחוז החסימה. אנחנו, ברוך השם, בסקרים שלנו עם 87% ביטחון בהצבעה. זה דרמטי. אז בסדר, אז הם עוברים עכשיו להכפשה, דמוניזציה. הרי מתן כהנא שיקר היום במצח נחושה. אף אחד מהציטוטים שהוא ייחס לא נאמר על ידי אף רב מהציונות הדתית, ואף פעיל מהציונות הדתית. פשוט דברי הבל. החברים האלה פירקו את המחנה הלאומי. הקימו ממשלה עם תומכי טרור, החזירו את השמאל לשלטון, הפנו עורף לכל השותפים, לכל ההבטחות, לכל הערכים. אז הם מנסים עכשיו לזרוק בוץ בצד השני, אנחנו לא נגרר לה, באמת, שלא נגרר לסוג השיח הזה. אנחנו בונים היום ציונות דתית, זקופת קומה, ערכית, אמינה, אידיאלית, כן, כזאת שיודעת לחבר תורה ועבודה, שמיים וארץ, יודעת להכיל גוונים שונים, אבל בשום פנים ואופן, כמו שידענו להוקיע את מחוללי אוסלו, ידענו להוקיע את מחוללי הגירוש מגוש קטיף, אנחנו יודעים להוקיע את מחוללי ממליכי התנועה האסלאמית על ראש שמחתה או עצבונה, אבלה של מדינת ישראל. חבר הכנסת בצלאל סמוטריץ', אנחנו נסתפק בדברים האלו. תודה רבה לך. תודה גם לכם. ועכשיו איתנו כאן באולפן, חבר הכנסת מוסי רז, מרץ, שלום, ערב טוב. שלום, שלום זה אנחנו, ערב טוב. שלום וערב טוב זה אנחנו, תשמע. טוב, כן. בוא, אל תקדים בראש את התוצאה, בוא נראה. בוא נאמר. אבל הערב הטוב, אנחנו על המשך החיים הטובים. לא, אתם כאן לתוך הלילה, הפוזיציה צוקעת אתכם כאן כל לילה. אבל בוא נדבר רגע על חברתך תמר זנדברג, שהייתה השרה הראשונה עוד לפני שהתפרסמה הסתעפות פרשת פגסוס הבוקר, היא קראה להקמת ועדת חקירה ממלכתית, ואני שואל האם זו עמדה רשמית של מרץ שקוראת להקמת ועדת חקירה ממלכתית בפרשה הזו של פגסוס ומשטרת ישראל. אגב, בפרט על זה שהשר עומר בר-לב אומר אני רוצה ועדת בדיקה ממשלתית, וממולו יש את שר וליברמן שאומרים לא, ועדת חקירה ממלכתית. אז שאלה, איפה העמדה שלכם? אנחנו בעד ועדת חקירה ממלכתית, שיפוטית, תראה, לפני שבועיים עוד היה אפשר להתבלבל, גם הייתה לי שיחה עם השר לפני כשבועיים, הוא חשב שהוא שולט בעניינים. אנחנו רואים שבגופים כאלה גדולים, לא תמיד אתה יודע, גם אם אתה השר, אתה המפכ"ל, אתה דובר, לא תמיד אתה יודע מה קורה, וכאן ראינו שהפרשה הזו זלגה לכל באמת? כיוון אפשרי. יאיר לפיד אומר שהראשון לחקר זה אוחנה, זה היה בתקופתו, הוא הכניס את זה. מאוד יכול להיות שהוא הראשון, אני לא פוסל. לא אתה אומר שהשר לא ידע בגופים כאלו גדולים. אמרתי שקורה, שהוא לא יודע. אגב, יכול להיות שהוא לא ידע, אני לא אומר שהשר השר לשעבר אוחנה ידע, אין לי מושג. אני מאז ומתמיד טוען, אתה יודע, לפעמים אומרים לי, דובר צהל אמר. דובר צהל, מאיפה הוא יודע? אני הייתי בשטח וראיתי שהוא מדבר שטויות, כן? אני מתייחס גם למשהו שעכשיו טובים אותו דיבה, לוחמים לשלום, כי התברר שהוא... אני גם יודע את זה כקצין בכיר לשעבר בצבא, שאתה רואה דברים ומדבר, ודובר צה"ל מדבר דברים אחרים, אותו דבר דובר המשטרה. אני חושב שכדאי שנבדוק את הדברים האלה היטב. יכול להיות שבכלל צריך לבטל את מוסד הדוברות המשטרתי, שכרגע גורם למשטרה יותר נזק מאשר תועלת. טוב, בוא נדבר רגע על משפט נתניהו. יש כאן עובדה, חצי עם חושב כיום, שמשהו כאן מריח לא טוב, שהמשפט הזה מתנהל באי צדק. האם אתה חושב, אנחנו שומעים כבר שלמחר הדיונים נדחו, האם אתה חושב שבשלב הזה צריך לעצור את המשפט, לעשות את החקירה לעומקה, כדי בסוף אנחנו זוכים ששרים
נאלצו כאן להתפטר בממשלת רבין, זה התחיל, כי דיברו על אובדן אמון הציבור. מה לך אובדן אמון הציבור יותר מזה? חצי עם היום איבד אמון במערכת. כן, אבל החצי השני יאבד אמון, יאבד אמון במערכת, אולי אפילו יותר מחצי, אם יקרה מה שאתה אומר. אני סומך על השופטים, ראיתי שופטים טועים, אבל עדיין... אתה גם סמכת על המשטרה ועל הפרקליטות. אני לא חושב שאני התבטאתי בצורה כזאת, תמיד אמרתי, אני סומך על בתי המשפט, זה לא אומר שהם לא טועים אף פעם. ותראה, צריך להגיד... אתה יודע, ליבת הבעיה זה לא שאם אתה סומך או לא סומך. יש פה אירוע שהוא הרבה יותר מתקלה או נורמות. הימין טוען שנים שיש סוג של דיפ סטייט פה, שיש פה, איך אמר רוחנה בזמנו, הפרקליטות שבתוך הפרקליטות והתנהלות המשטרה, ומסתבר שלפחות שמץ של צדק בטענות הללו היה, הם חיפשו, הם חדרו, הם עשו דברים לא חוקיים, הם הכינו תשתיות כדי למצוא אחר כך ראיות לשוחד. אתה פתאום מבין שאולי ייתכן שהימין צדק בטענות הללו? אני רואה את זה בדיוק הפוך עם מה ש... אני חושב שהימין צריך להבין שהשמאל צדק בזה שהוא אמר, אם אתם תבצעו ריגול אחר אנשים בירושלים המזרחית, שום דבר לא ימנע מהריגול הזה לחצות את כביש אבל אחד. אבל בצד הישראלי גיבית את השלטון החוק. לירושלים המערבית. בצד לא. הישראלי תמיד אמרתם, מחיתם נגד נתניהו שהוא מערער את שלטון החוק, גורמי האכיפה. אבל מעולם לא גיבינו, מעולם לא גיבינו. אני חושב שאני הייתי הראשון בכנסת שיצא נגד מה שעושה NSO עוד לפני 3-4 חודשים. בכנסת הזו היו כאלה שיצאו בכנסות קודמות. מעולם לא גיבינו את הדברים האלה. אבל כל עוד דובר על השטחים הכבושים, ועל יצוא של ישראל לחול, זה היה רק נחלת השמאל. עכשיו פתאום התבורר, שמה, תחת ממשלת ימין, נעשו הדברים האלה, והם לא נעשו רק כלפי ימין, הם נעשו כלפי מפגינים את גלים השחורים, ומנכלים של משרדים ממשלתיים, כדי לבדוק שהם לא מדליפים. הייתה כאן ממשלה שלא ידע מה היא עושה, כמו שהיא לא ידע מה היא עושה בהרבה דברים, היא גם לא ידע בזה מה היא עושה. אבל בסוף ראש הממשלה הוא זה שנחקר באותן שיטות, אז זה קצת לא הוגן להאשים אותו בזה. השאלה היא, האם אלשיך הביא כאן... לא שמעתי שיש טענה שהוא נחקר. הבן שלו... לא נחקר, נאסף עליו חומר באותן שיטות. נכון, וזה פסול. עוזריו, הבן שלו. וזה פסול ביותר. יכול להיות שנעשה פה עוול לנתניהו? אגב, אותו נתניהו... מוסי רז, יכול להיות שהיה פה עוול גדול לראש הממשלה לשעבר נתניהו, מהבחינה הזו של החקירות? יכול... תראה, בוא נגיד, במשפט אנחנו רואים איך המשפט מתנהל, מצבו גרוע מאוד במשפט, זה לא פלא... כל צד אומר אחרת. זה לא פלא שהוא מנסה לרוץ לעסקת טיעון, זה ממש לא פלא. אני לא בטוח הבוקר הזה מי מצטער יותר, מנדלבליט או הוא שלא הלכו לעסקת טיעון. לא, לא, טוב שלא הלכו לעסקת טיעון, אבל תראה, אותו נתניהו שאתה מדבר עליו, כשהציעו פה לדוגמה לא לקבל כחומר במתי משפט, דברים שנעשו בצורה פלילית, הוא היה נגד זה. אז צריך לה... אתה מתייחס לנתניהו כאילו הוא בוזג לו, שלא היה לו שום חלק. הוא לא היה אחראי על החקיקה פה, לא היה אחראי על השבק, לא היה אחראי על... לא, אבל יש כאן אירוע מהותי. בסוף... יש כאן ראש ממשלה שעומד לדין על הפרת אמונים, על פרשת בזק ועל העניין הזה של המתנות וכו'. אבל יש כאן הפרת אמונים מהותית של המשטרה. נכון. הדבר הכי חשוב לאזרח. ומי היה אחראי על המשטרה? יותר חמור מהעבירות שהוא נחשד בהם. אז איך אפשר במשפט כזה מרכזי להמשיך הלאה עם העדים? מי היה אחראי על המשטרה? אוי, אי אפשר להפוך את הקורבן לתוקף פה. הוא הקורבן של המשטרה, הוא לא הופך להיות האשם. אתה אומר קורבן ותוקף, כאן היה בומרנג. נשק שהוא השתמש בו כנגד אחרים, חזר בחזרה אליו. מה זה כנגד אחרים? גנץ? אתה אומר בעצם שהשתמשו בזה נגד הטלפון? אולי. מוסי רז. שמענו את הדברים האלה, וצריך להגיד אותם, כי שמענו גם היום מנפים את זה. סיפור הטלפון של בני גנץ הוא לא סיפור מהבחירות, הוא סיפור מזמן צוק איתן. סיפור, מה זה? זה לא אירוע של מערכת הבחירות, לא קשור לנתניהו, רמטכ"ל מכהן צוק איתן, זה לא היה אגב בטלפון, זה היה בג'ימייל. אלו אגדות. אני לא יכול לדעת. אני יודע, יודעים את זה עוד רבים, וזה פורסם, ונאמר בנבור במפורש. נתניהו נתן לגופים במדינת ישראל אוקיי לשימוש בטכנולוגיה כמו הרוגלה של אנחנו אנסור. חוזרים לשאלת עסק הביש, מי נתן את ההוראה? מי נתן את ההוראה? נכון, משום שהוא נתן את ההוראה. טוב, בואו נעבור הלאה קצת. חוק האזרחות, החוק שאתם כל כך אוהבים, עולה היום שני חוקים למעשה, חוק של הממשלה וחוק של שמחה רוטמן, בשיתוף פעולה, הילד שקד, גינון סער, אביגדור ליברמן ושמחה רוטמן, ואתם עומדים על הרגליים האחוריות ומוחים,
קודם כל, אני שומעים את בני גד שאומר, אין כזה דבר חופש הצבעה. אם יהיה חופש הצבעה, אנחנו כבר נעשה לעצמנו חופש הצבעה כשיתאים לנו. מה אתם מצביעים היום? אנחנו מתנגדים לחוק האזרחות. משני טעמים. אחד, טעם, נאמר, קואליציוני, ענייני, טכני, שהייתה כלפינו התחייבות, וההתחייבות, אפילו לא אגיד הופרה, לא בוצעה ולא התחילו לבצע אותה ולא חשבו לבצע אותה, הפרו איתנו את ההסכם. התחייבות אישית של ראש הממשלה. התחייבות אישית של ראש הממשלה בשיחה פרטית, וההתחייבות הייתה, אם אנחנו תומכים בחוק לשישה חודשים, שכבר עברו יותר עברו אתמול שבעה חודשים, אם אנחנו תומכים לשישה חודשים, זה מה שיקרה. אגב, מה הייתה ההתחייבות? שהממשלה, באותה ממשלת ימין, הכי ימנית בתולדות מדינת ישראל, תעשה בדיוק את מה שעשה השר דרעי, שהממשלת נתניהו ימנית. זו הייתה התחייבות, זו לא הייתה התחייבות, משהו שמאלני במיוחד. ובנט הפר את ההתחייבות, או שפשוט כמו שאנחנו רואים, דברים עוברים לו מעל הראש, השרים לא באמת סופרים אותו. מי שהפר בפועל זו השרה שקד, אבל הוא ראש הממשלה. בתיאום איתו שהיא לא סופרת אותו. רגע, אז מה המשמעות? אני לא פרשן פוליטי. אז מה המשמעות? החוק היום יעבור, יעבור לוועדה, עדיין לא ברור איזה ועדה, אבל ברור שזה לא יהיה לוועדה של ועדת הפנים. לחוק הזה אין קשר לביטחון. שום קשר שהוא. אנחנו שואלים על הקשר הקואליציוני. כשאני הצעתי, בואו נדבר אבל על החוק עצמו. הקואליציה לא תחרב היום. כי לשבוע שעבר אמרתם זמירות אחרות. אתה לא שמעת ממני הקואליציה. ממרץ. אני גם לא חושב. ניצן הורוביץ, איומים מפורשים, אם החוק הזה יעבור, אנחנו ננקוד בפעולות הגמול. יהיה נה השלכות ותהיה פעולה. הקואליציה לא מתה מפעולה אחת. עובדה ש... גם אתה אמרת שיהיו השלכות, והשאלה, מה תהיינה השלכות לטווח הארוך, כשאנו מאפשרים חופש הצבעה, כשמפירים את ההבטחה שניתנה לכם? אני לא יודע להגיד לך, אני באמת לא יודע להגיד לך, אבל זה שהצד הימני בממשלה מפר את ההסכמים פעם אחר פעם, כאילו שאנחנו פלסטינים. 30 שנה מפרים את ההסכמים עם הפלסטינים, עכשיו מפרים גם איתנו. חתמו הסכם על קואליציוני, לא מקיימים. סיכמו איתנו על חוק האזרחות, לא מקיימים. קניעה באביתר, לא מקיימים. נותנים למתנחלים להרביץ מכות לאנשי שמאל. אחרי כל הרשימה הזאת, אתה עדיין בטוח שארבע שנים הממשלה הזאת תחזיק? שייך ג'ראח לפנים משפחות מהבית. אני נתפס לאמירה, אמרת כאן אמירה מדהימה. בנט מתייחס אלינו כמו לפלסטינים. נכון. נכון, מפרים את ההסכמים איתנו, כמו שהפרו את ההסכמים. ומה זה אומר, מוסי רז? שעדיין אתה בטוח, כמו שהיית בטוח לפני חצי שנה, שהממשלה הזו תמלא את ימי ארבע שנים, או שהיום אתה טיפ-טיפה פחות בטוח? אני טיפ-טיפה פחות בטוח, אבל אני עדיין חושב שהיא תמלא את ימי ארבע שנים, כי תראה, אנחנו... אתה בדקת, וידעת לפני שאמרת את זה, מה הסבלנות של ולי טאי, למשל? דיברתי איתו אתמול, אני לא יכול להגיד שום דבר בשמו, אבל אני חושב שיש רצון למרכיבי הממשלה לקיים אותה. אני אגיד לך למה. האגף הימני מרוצה מזה שזו הממשלה הכי ימנית בתולדות ישראל. האגף היותר שמאלי מרוצה... שביבי לא בשלטון. ביבי זה הדבר הקטן ביותר מבחינתי פה. אני מרוצה משני דברים עיקרים. אחד, השותפות היהודית-ערבית. והדבר השני, זה שהציונות הדתית לא בשלטון. ביבי זה דבר קטן. למה, בנט? הממשלה מהציונות הדתית, אבל אתה מתכוון בטח לאגף האחר. המפלגה, המפלגה. אז בוא נדבר על מי שכן, ודיברת על ארבע שנים, בוא נדבר על ארבעת האחוזים של ראש הממשלה. איך אתה מסביר את זה? שאחרי חצי שנה, שאתם מגדירים כמוצלחת, עם עיתונות תועדת. פחות מגבינת קוטג'. איך יכול להיות דבר כזה? תראה, אני בא ממפלגה שיכול להיות שאפילו יש לה פחות מצביעים. אבל אני יודע שמה שאני אומר, אני אומר מפה ואני מאמין במה שאני אומר, ואילו... ואני מאמין שהציבור מאמין לי, שאני מאמין במה שאני אומר, גם אם לא מסכים איתי. ואילו בנט? ואילו בנט אותו דבר. ולכן השאלה היא, לא כמה אנשים תומכים בך, אלא האם אתה אומר ועושה את מה שעליך לעשות, לא אם אתה עושה... אבל אתה לא שואף להיות ראש ממשלה, ראש ממשלה בסוף צריך ליהנות. הוא כבר ראש ממשלה, הבסיס שלו זה אמון הציבור, אין לו אמון ציבור. הוא לא צריך לשאוף להיות... תגיד, אז נשאל את זה אחרת, מוסי רז. נשאל את זה אחרת. העובדה שהוא כל כך חלש בסקרים, מגרד את 4% בהתאמה לראשות הממשלה, מגרד את אחוז החסימה במפלגה שלו, זה משפיע על הכוח שלו כראש ממשלה, על הכוח שלו בתוך הממשלה, על הסי שלו? זה משפיע על ההתנהגות. אני חושב שאם הוא היה קצת יותר חזק בסקרים, אז הוא היה ביותר בקלות מקיים את ההסכם הקואליציוני איתנו. הוא לא היה נגרר לפרובוקציות של חוק אזרחות, הוא לא היה נגרר לקניעה מבישה של הצבא לפורי חוק באביתר,
הוא לא היה שותק אל מול האלימות בבורין, הוא לא היה מאפשר את הפינוי בשייח' ג'ראח, הוא לא היה אומר ממשלתי לא תחתום הסכם שלום, לא ציפיתי ממנו לחתום, אבל לפחות לא להגיד, ראש הממשלה היחיד שאומר, אני לא רוצה שלום. אז אני חושב שכן, זה היה יותר טוב, לו, היו לו, במקום 4%. את הרשימה צפרדעים נתת פה לאורך השיחה הזאת, כל מה שאתם סובלים, אתם נשמע שרע לכם מאוד בקואליציה הזאת. זה לא עניין של רע או טוב. זה יותר כיף באופוזיציה. השאלה, מה אתה עושה, מה מבין האופציות יותר טובות, ואני גם לא אוהב את ההשוואה שלו. אולי הוא עושה את זה לא רק בגלל האחוזים, אלא בגלל שהוא יודע שבסוף אתם תצביעו עם הקואליציה, והשאלה אם אתם אומרים לראש הממשלה, אם זו ההתנהלות שלך, מהיום הזה והלאה, לא רק היום, אלא מהיום הזה והלאה, יהיה לנו חופש הצבעה בכל ההצבעות שנראות לך. אם אתה אדון לעצמך, אנחנו אדונים לעצמנו. בדיוק בגלל מה שאתה אומר, אנחנו מצביעים עם המצפון שלנו, ועם האינטרסים של אזרחי ישראל, כנגד החוק הפופוליסטי הזה והגזעני הזה, שרוצים כדי לקבל עוד 3 קולות, וכדי לעלות מ-4% בסקרים, מביאים אותו לדבר. כן. בואו נעבור לנושא הציבור החרדי. קודם כל, האמירה של ליברמן היום, לפני כמה שבועות הוא אמר שהמצב הכלכלי מצוין. שבוע שעבר הוא מצא את הבעיה היצרנים, היצרני התאגידים, היצרנים הגדולים, הם האשמים. והיום יש השם חדש, החרדים הם אשמים בעליית המחירים, ביוקר המחיה. יש לך מה לומר בעניין? אני לא מחפש אשמים. אני מחפש שכל הציבור הישראלי, חרדים וחילונים, ערבים ויהודים, ממשלה ואופוזיציה, חברות וצרכנים, יעשו הכל, וקודם כל האחריות על הממשלה, לשפר את המצב הכלכלי. עכשיו, המצב הכלכלי... מוסי רז, כשנתניהו היה אומר אמירות מסיתות, מפלגות, אתם קפצתם ואמרתם לו, תפסיק לשסות. כשליברמן אומר דבר כזה, אתה יכול להסתייג ממה שהוא אמר? אני מסתייג, אתה יודע שאני מסתייג. אני באתי לא פעם את ההסתייגויות מהדבר... מהדבר הזה אני רוצה לשמוע. האזרחים החרדים הם אזרחים כמו כולם, ואני נגד כל התקפה... שמענו את דרעי עכשיו בסיעת שס אומר... אני נגד התקפה על ציבור בלי הבחנה, האזרחים החרדים, הם רובם הגדול, כמו כל ציבור, יש גם מיעוט, כן? אבל רובם הגדול, אזרחים יצרנים, אזרחים טובים, שממלאים את החוק, חיים בצניעות, ואני חושב שזה לטובה. זה כן אתגר של המדינה, ליצור מצב שכל אזרחי המדינה תהיה להם אפשרות לתעסוקה. כן. ובזאת מסתפק היום. חבר הכנסת מוסי רז, תודה רבה לך. חן חן, תודה לכם. תודה. ואיתנו השופט בדימוס, ערן פיינשטיין, שלום וערב טוב לך. שלום, ערב טוב. תשמע, השאלה, אם אני יכול לזקק את השאלה שאנחנו חושבים עליה נוכח כל הפרסומים, האם אכן יש כאן דיפ סטייט? האם יש מה? דיפ סטייט. איזושהי מדינה בתוך מדינה, איך קרא לה אז אוחנה, אמיר אוחנה, פרקליטות שבתוך הפרקליטות, אז משטרה שבתוך המשטרה, האם יש כאן איזושהי התארגנות שלטונית שמשנה ומעלה ממשלות, מורידה ממשלות? לכאורה כן, אני לא בטוח שזה בדיוק ככה, זה נראה יותר על פנה, אבל בוודאי שהסיטואציה הפעם, כפי שזה נחשף, רעה מאוד. אבל אני לא הייתי אומר שיש פה איזה ארגון של ממש או איזה מהפכה, אלה ביטויים קשים מדי. איך זה אמור להשליך על משפט נתניהו? אנחנו רואים את דרישות פרקליטי נתניהו, סנגורי נתניהו, לעצור את המשפט. האם אתה חושב שלנוכח המציאות הציבורית שנוצרה, כשחצי אמר היום בטוח שנעשה לנתניהו משפט לא הוגן, האם צריך לעצור את המשפט עד לבדיקת העניין הזה? אני חושב שכן, אני חושב שזה נכון, ואני כמעט בטוח שהדבר לא יעשה, בית המשפט לא יפסיק את זה, ימשיך הלאה. ההוכחה הכי פשוטה לכך, או הראיה הכי טובה לכך, זה שבית המשפט התחמק מלדון בטענה מקדמית של הגנה מן הצדק. מכיוון שהכותרת של הסעיף, 149-10, היא כותרת טענה מקדמית, והם החליטו לדחות ולדון בה עד לאחר שמיעת עדויות, היינו, הם רוצים לשמוע 315 עדים, ואז אולי להחליט שאסור היה לשמוע אותם בכלל. זאת אומרת, מבחינת תפיסת העולם של בית המשפט, הניהו דתי, הסיכוי שיפסיקו את המשפט הוא קלוש. מה שאני עוד מצפה מהם, בהנחה שהדברים האלה יבואו לידיעתם, זה שיביעו דעתם לגבי השאלה הקלאסית, הפילוסופית, המשפטית והמוסרית, אם אתה רוצה,
האם אתם, הפרקליטות, מבקשים מאיתנו לדון ולהתייחס לעדויות שהתקבלו שלא כחוק. אני מצפה מבית המשפט שכך יאיר. בהכירך את המערכת ואת הדינמיקה בין פרקליטות, משטרה, בתי משפט, יש מצב שהפרקליטות שליוותה מקרוב את החקירה הזו, קרוב, לפעמים אפילו מאחורי הזכוכית החד צדדית בחדרי החקירות, לא ידעה מזה כלום, לא ידעה מניין מקור הראיות הללו? אז ככה, לגבי שאלתך, אני מניח, התשובה היא לא, אני מניח שלא, אבל אני הולך באופן הרבה יותר חמור. בוא נצא לצוף השיחה בינינו כרגע שהם לא ידעו. הפשלה הגדולה היא שלא שאלו. ברגע שאתה כפרקליט מקבל חומר כל כך עדין, וכל כך מיוחד במינו, חומרים ביידיס, לסבייסך, זה מתבקש דבר ראשון, שתשאל חבר'ה מאיפה יש לכם את כל החומר הזה. אז אבי ניציו מלכתחילה, אני יודע אם ידעו, אבל אני אומר, החטא היותר גדול הוא, אם גם אם לא ידעתם ולא שאלתם, פישלתם. אני רוצה לגעת רגע במה שדיברת על טענת סנגורי נתניהו בעניין הזה של הגנה מן הצדק. מה בעצם ההבדל בין הטענה הזאת לבין, אנחנו יודעים שפרי העץ המורעל לא קיים בחקיקה הישראלית, כשהם באים עם טענה של הגנה מן הצדק, מדוע היא עדיפה על הטענה הקודמת שלהם שלא התקבלה? אז תראה, קודם כל, לא התקבלה, לא דנו בה. נכון שבאופן פורמלי, פירות העץ המורעל לא התקבלו, אם כי הפסיקה, והשופטת בניש כתבה על זה 75 עמודים, ססרום, יש רמזים לכאן או לכאן, שיש מקרים שבוודאי יכילו את פירות העץ המורעל. זו נקודה ראשונה, זאת אומרת, זה לא שחור לבן. למרות שראינו רק לאחרונה את הפסיקה לגבי עוזרי נתניהו, שבסוף קיבלו את מה שיצא מהטלפונים שלהם, למרות ששם... אגב, גם בטלפונים עדה שטייף עם אפי נווה, היה עוד מאוד תקדימים. אז עזוב את זה, זה יותר מדי מרגיז. ההחלטה של בית המשפט, לפי דעתי, מוטעת לגמרי, ובואו נתרגם אותה ללשון של יהודים מהיישוב. האם אתם מבקשים, הפרקליטות, והאם אתם בית המשפט העליון, בכל הכבוד, מבקשים משופטים שדנים במשפט, ליתן פסק דין, על סמך ראיות בלתי חוקיות. לעניות אותי, התשובה המתבקשת היא לא. זאת אומרת שאתה לא תפסיק את המשפט, אבל מספיק לבוא ולומר כעת, או שהסנגורים יגידו, רבותיי, אנחנו חוזרים על בקשתנו, להגיד דבר מאוד פשוט, אנחנו לא מסוגלים, לא רוצים, וזה בניגוד לכל היגיון שאנחנו נסתמך, כן. על חומר בלתי חוקי. תגיד, מי הבוקר עם פרסום הכתבה החמישית בסדרה של כלכליסט, מי הבוקר היה צריך להצטער יותר שלא היה עסקת טיעון? נתניהו או הפרקליטות? נתניהו. עדיין? אני חושב ש... מצבו לא הוטב הבוקר? לא, מפני שהמשפט יימשך. אני חושב שהפרקליטות בשלב הזה לא תוותר על ההמשך. בית המשפט לא יעשה שום דבר כפי שלא עשה עד עכשיו. ולעניות דעתי, ואני כתבתי את זה בכמה מקומות כבר, לפי דעתי, נתניהו צריך להגיע להסדר טיעון לגבי עבירה אחת של הפרת אמונים בעניין של המתנות. כל היתר, הפרקליטות כבר הודיעה שלגבי השוחד יורדת מהעניין, והשיחה עם מוזס זה לא עבירה, זה אולי רכילות לא יפה. כן. אבל אני חושב שמבחינתו, כן. כן, נסתפק בדברים האלו. משפט אחרון, כן? אני אומר שמבחינתו של נתניהו, עם כל הצער שבדבר, בעניין הזה של הפרת אמונים, שזה כמובן עבירה מאוד לא ברורה ותלויה בחינוך של השופט, אתה יודע מה נוסח הסעיף, הפרת אמונים כלפי הציבור. רק אני צלצלתי לציבור, ואני לא יודע מי זה. כן, השופט בדימוס הרב פיינשטיין. צריך לשים פגסוס, אם ישימו פגסוס לכל הציבור, יוכלו לדעת מה. מי אמר שלא שמו, חכה, יש עוד כמה ימים בלוח השנה. יש פסק דין ישן מ-1962, כן. מ-1962 שבו קבע השופט ביטקון, שהציבור זה בעצם, הציבור הנאור זה המשכיל והנאור, ריזנפלד נגד יעקובזון. ואומר לו השופט קיסטר, החכם אמר, רגע, מי אמר שאנשים לא משכילים לו חלק מהציבור? אין תשובה. כן, השופט בדימוס הרן פיינשטיין, משפט מחץ לסיום זה היה. תודה רבה לך. ערב טוב. פרשת השבוע, ואתה תצווה אל בני ישראל, תן לנו את הציווי שלך לפרשת השבוע, לדבר תורה. לפעמים לא צריך להגיד שום דבר תורה, רק לקרוא את הפסוק. ואתה תצווה את בני ישראל ויקחו אליך שמן זית זך כתית למאור. אנחנו כאן עם סמל המנורה בבניין הזה, ואני אומר לך... אבל בלי שמן. שאם לא ייקחו שמן זית זך, כדי לבחון את השערוריה הזאת, את עסק הביש הזה, לדעתי הוא מהחמורים, אם לא החמור בתולדות המדינה,
אז חבל על הזמן של כולנו. יש מושג בציבור החרדי, פח השמן הטהור. צריך כאן להיבחן, זה עתיד גם פרדוקס באמת. זה צריך כאן להיבחן ברמה כזאת שהציבור ייתן אמון. כי אם גם בוועדת הבדיקה או החקירה שתקום, הציבור לא ייתן אמון. גם תהיה איזושהי קומבינה כדי לשרת צעד מסוים, אז אוי ואבוי. חבל על הזמן של כולנו. שמן זית זך. כן. זה מה שאנחנו צריכים. תובנה חשובה שאני לא בטוח שיש לה אוזניים בבניין הזה. אנחנו מסיימים את שחור לבן לערב. תודה רבה לצוות מאחורי הקלעים. תודה רבה לך, אבי. אנחנו נהיה כאן בעזרת השם שוב, יום שני בשבוע הבא.